אוקיי, מה שהביא אותי לסדנה זה איציק בריסקין היקר, שהוא בן אדם נדיר, ועניין אותי מאוד מה יש לו להציע ומה אפשרי עבורי. הרבה יותר טוב לכולנו. ותגידי, מה מיוחד? היה לך משהו מיוחד בסדנה? כן, מה שהיה מיוחד בסדנה זה שהיו הרבה דברים מרגשים, סרטונים. אנחנו גם נוטים לעשות מין דיכוטומיה כזאת בין עסקים, זה משהו מאוד רציני, לבין החיים. אז כאן היה איזשהו שילוב של הכל ביחד, חיבור. תגידי, כמו ששאלתי את לירון, יש משהו שאת חושבת שמחר בבוקר תעשי שונה בעקבות מה ששמעת היום? בוודאי, מה שאני אעשה שונה מחר בבוקר זה את הטבלה עם השבוע האידיאלי שלי. איזה כיף. ואם מישהו היה מתלבט איתך אם לבוא או לא לבוא, היה משהו שהיית אומרת לו? כמובן, הייתי אומרת למי שמתלבט, תבואו, מה אכפת לכם, אין מה להפסיד.